מבוקר. בואי נשאיר עכשיו שאבקן מים בסלנו, בואי. ביחד. בואי, תשאי. שבתם מים בססון, ממלא הישועה. את מזיזה את זה, אני יכול לראות את זה. טוב. אגב, אתם יודעים למה אנחנו שורות ושבתם מים? העץ קר, לא סתם כי הוא קר, העץ קר מכיוון שהוא שואב מים, ולכן אנחנו שרות. שבתם מים בססון, ממלא הישועה. שבתם מים בססון, ממלא הישועה. מים, מים, מים. זה נהדר. תקשיבו, העץ כפו. ממש. אנחנו הולכות כאן כבר, כאילו עכשיו שבת בבוקר. אמצע ינואר. אימאלה, חם לי. חם. חם לי. כן. חוץ מתחת, ממה שהיינו במבנה קוקורוזה ששם היה צל, נכון. אין עוד מקום של פינה של צל, הפינה הבאה היא זאת, שזה בעצם צל טבעי, פשוט כפו. כן. עיריית באר שבע, שלא תעיזו להוריד את העצים האלה. לא יקרה. לא פה. אני לא יודעת. נכון, לא צריך להצליח לשמר. אני לא יודעת, בדיוק. צריך לשים לב ותוך עין. את יודעת מה? אולי לשים על זה גם כן, עץ לשימור. עץ לשימור, תראו מה זה. אקליפטוסים של 100 שנה. 100 שנה, איך זה נראה? מדהים, מפואר. נהדר.